כל הכפר פה לא אוכלים מלח, סוכר, אתם לא שותים קפה, כולכם טבעונים ואתם עושים מסאז' כל חודש. טוב, אז הבאת אותנו למסעדה הטבעונית של קהילת העבריים בדימונה, אז זה אמרנו שזה סייטן. סייטן. יום צילומים שלם ואף אחד מהצוות הנבלות שלי לא תקנו אותי שזה סייטן. תמיד זזתי באוכל טבעוני, אני מצטערת, אבל זה ממש טעים. כל עונה שחולפת יש דברים שאנחנו לוחקים כדי לחזק את המערכת החיסון. שום, שמן זית, ולוחקים את זה 4 פעמים בשבוע. וואו. עושים את זה ב4 בבוקר, כן? שנייה. אז ככה שקמים בבוקר, אי אפשר להריח את הפה. כאילו זה לא נעים, אבל זה עוזר. אז למה בכלל אתם עושים את זה? כי אנחנו אנשים שמאמינים בתורה, ובתורה בבראשית כתוב שאנחנו נאכל מכל העצים זורעי זרע, הם יהיו לנו לאוכלה. אנחנו מבינים גם שזה יותר מתאים לגוף האדם. כשיוצאים לדייט ראשון עם מישהו מהקהילה ואז הוא מסביר על כל הכיף חיים הזה, מה התגובה? את רוצה לצאת לדייט ראשון מהקהילה? מהקהילה? אתה רואה, חזרת לי. כאילו לא, אני מנסה להאמין כאילו. זה שירים שאני גדלתי עליהם. כל הגידולים שאנחנו רואים פה זה דברים שאנחנו בעצם מגדלים בעצמנו. יש פה 4 סוגים שונים של קייל. אתה אוהב קייל? אני אוהב את זה. אתה מדבר אליהם מילות אהבה כזה כדי שיגדלו? כן? אשתך מקנה קצת בצמחים? לפעמים. אתם לא אוכלים כזה טפוצ'יפס. תני לנו דברים מזינים, טעימים. אני מביא לך עכשיו את כל הדבר הזה, את מדברת איתי על טפוצ'יפס. תגידי לי, מה? תעקבו לו תוכן ישראלי.